מודה אדוני בכל לבב, בסוד השרים וידע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות, שגמלה לי כל טוב. אמן, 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 אמן. מודה אדוני בכל לבב, בסוד השרים וידע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות, שגמלה לי כל טוב. אמן, אמן, אמן. היום בירכנו הגומל, אני והרב יוסף, שהנצלנו אתמול מידי פראי אדם שרצו להרוג אותנו מירושלים וזרקו עלינו אבנים. ובאמת כתוב, הרמב״ם כותב בהלכות מלכים על הפסוק וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ, שזה משל על רשעי האומות שהם טורפים כמו חיות טרף, כמו זאב וכמו אריה, ושהקדוש ברוך הוא מציל אותנו מידם. וזה מה שהיה אתמול. מדובר ברוצחים שמשנת תפרש פא, לפני 100 שנה, כבר אז עשו פרעות, וכבר אז צעקו את בח אל יהוד וכו', וזרקו אבנים וסכינים ובקבוקי תבערה, ומאז ועד היום אותו דבר. וברוך השם שהקדוש ברוך הוא פודה ומציל, והציל אותנו מידם. וזה מלמד אותנו שאנחנו צריכים לקיים מה שהתורה אומרת. התורה אומרת, אם אתה משאיר אותם וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. כך אנחנו קוראים בפרשיות של השבוע האלה. וזה מה שקורה בפועל. התורה היא תורת אמת, היא לא משתנה. והתורה אומרת, ומגלה לנו מה שיקרה, וזה קורה. פשוט קורה. אין מקום לחיות הטרף האלה. כמו שקורא להם הרמב״ם, אין להם מקום בירושלים. ירושלים זה עיר קודש, עיר השלום, עיר האמונה, עיר הצדק, עיר האחווה, עיר האור, עיר שצריכה להביא אור לעולם, ולא עיר של חיות טרף, של זאבים ואריות ובני אדם שמתנהגים כמו חיות טרף. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה שלמה. על זה אנחנו בוכים בתשעת הימים. על זה אנחנו מצטערים, על זה אומרים תיקון חצות. יהיה רצון שנגאל גאולה שלמה ויהפכו ימים אלה לששון ולשמחה לכל בית ישראל. אמן.